שלום, נקראתי על ידי סיפורי אגדות לקבל את השמלה של חנלה והשמלה הלבנה, והיא נותנת אותה במתנה לטוסון, לתנועת כמוך, לג'י4יו ולי ולפינצ'י ולכל העולם ואשתו. תודה לך חנלה, תקני לך שמלה חדשה, אנחנו לא נחזיר לך. המלביש של השמלה של חנלה הוא מאיר מדפוס מאור. זה דפוס ייחודי בארץ במכשור שלו, מאוד מאוד יקר, אבל הוא עושה עבודות מאוד ייחודיות שבבתי דפוס אחרים לא ניתן לעשות אותם כי אין להם את המכשור הזה, אבל לפעמים המחירים גם בהתאם. בכל מקרה יש מחיר מיוחד למתנדבים, דהיינו לכל מתנדב ולמעוטי יכולת שמלווים על ידי המתנדבים שאין להם פייסבוק, והמתנדבים נמצאים בתוך קבוצת מועדון הצדק החברתי גם למתנדבים. תודה, תודה, מאיר.